ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, שעה 20:00, ואנחנו מסכמים עוד שבוע, בין שלישי לשלישי, זה גם שבוע. אנחנו שמחים שאתם איתנו, הרבה דברים קרו בימים האחרונים, ואנחנו מיד רוצים לצלול לתוך העניינים. איתי נמצא בזום, חבר הכנסת יאיר גולן, סגן שרת הכלכלה, מתמודד לראשות מרץ. ערב טוב, חבר הכנסת גולן. ערב טוב, וחוויה לדבר אליכם מחוות גידול החדקן של קבוצת קיבוצים בצפון עמק החולה. זאת אומרת שאנחנו יכולים לצפות לקוויאר בקרוב. ממש ככה, ממש ככה, רק עם מה שנקרא הכיס שלך תפוח מספיק. כן, אוקיי, זה גם נכון. ואנחנו שמחים שעושים חקלאות ועובדים בארץ. כן, חקלאות מאוד מרשימה, באמת פאר המדע הישראלי. זה חשוב מאוד. בוא נדבר רגע על מה שקורה בתוך המערכת הפוליטית. תראה, אני בטוח שאתה לא יכול להתעלם ממה שקורה עם עורך הדין סעדה, שרק אתמול יוצא במסע ומתגולל על מחש, והיום מודיע שהוא במגעים עם הימין. אני מעריך שאין קשר בין הדברים, אבל בכל זאת מילה? אני הייתי חושד בך בתמימות בנסיבות אחרות, אבל כנראה שיש קשר בין הדברים, וזה קשר מצער מאוד. אני האחרון שיומר שמערכת אכיפת החוק, מערכת מושלמת, אין מערכת מושלמת, כמי שצמח בתוך מערכת ציבורית, מכיר את צהל מקרוב, גם צהל הוא לא מושלם, אבל להטיל רפש ולפסול מערכת מן העיקר, כשכל זה משרת בעל אינטרס מאוד מאוד מובהק במערכת הפוליטית, כראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, הרי זה אומר דרשני, זה נראה חשוד, זה נראה לא טוב, ואני, מה שנקרא, מפקפק מאוד בתואר הכוונות של המראיין ושל המרואיין. אתה יודע, אני מנסה לחשוב על זה, אם היה אי פעם בתקופה אחרת במדינת ישראל, עובדי ציבור שעשו את המהלכים שאנחנו רואים, ואני גם מחשיב את עמית סגל בתור עובד ציבור, עיתונאי הוא עובד ציבור במשרה מלאה, אתה מרגיש שהבחירות האלה קצת שונות, או שזה עוד אחת מהסריה שהזדמנו לנו בשנתיים האחרונות? אני חושב שאתה בעצם שואל שתי שאלות. אחת זה לגבי הבחירות, ואני חושש מאוד שזה אולי דווקא מערכת הבחירות האחרונה, ודווקא משום כך אני רואה, קורא לכל הציבור שמתנגד לשלטון של שחיתות ולאומנות קיצונית, לצאת בהמוניו ולהצביע בבחירות הקרובות, כדי למנוע מאיתנו עוד מערכת בחירות בטווח זמן קרוב, או למנוע מאיתנו שלטון שעלול לדרדר את מדינת ישראל לתהומות, מסוכנים ביותר. והדבר השני הוא, האם אנחנו באמת רואים פה איזושהי השחתה של מערכת העיתונאית, ואני לא רוצה להיות מנתח של המערכת הזאת, יש אנשים שמומחים ממני לעניין, אבל אני חושב שקל מאוד להבחין בין עיתונאים, גם כשדעתם הפוליטית ידועה ומוכרת, ואני יכול לנקוב פה בשמות של אנשים, שאני יודע מה דעותיהם הפוליטיות, אבל עדיין אני חושב שהם עונים על כל הכללים של אתיקה עיתונאית, לבין כאלה שמשמשים בעצם כתועמלנים פוליטיים, ומקומם במערכת הפוליטית, לא בעולם העיתונאות. אם אנחנו עוזבים רגע את הסיפור הזה, ואנחנו מתמקדים בגוש, כי אתה הרי מדבר שיש פה עניין של גוש מול גוש, גוש של שחיתות לעומת גוש שהביא, בוא נקרא לזה נורמות שלטוניות תקינות, המהלך של גנץ והניסיון שלו למצב את עצמו בתור ראש הגוש ממש כעת, לא פוגע בגוש? לא דיברת איתו? אני חושב ש... תראה, אני יכול להבין את המהלך של בני גנץ ברמה האישית. הוא מחש שתפקיד ראש הממשלה נגזל ממנו, והוא עושה מאמצים להיות מאוד רלוונטי בהקשר הזה, ודרך זה לפזול ימינה, להתחבר ימינה, לנסות להיות זה שמקים ממשלה עם החרדים. אני יכול להבין מאיפה זה בא. אני פחות מבין את הקהל שבחר בו. זה קהל שרובו בא מעולם של המרכז שמאל, ואני קורא לקהל הזה לחזור ולחשב מסלול מחדש. האם לילד הזה הוא פילל, האם למהלך הפוליטי הזה הוא השתוקק, והאם זה באמת הפתרון למדינת ישראל? אני חושב שלא, אני חושב שאנחנו צריכים לייצר גוש דמוקרטי, ליברלי, שבאמת פניו מופנות אל העתיד, ומסוגל להעלות את מדינת ישראל על דרך הישר. זה בעיניי האתגר הענק שעומד בפני מדינת ישראל ואזרחי ישראל. חבר הכנסת גולן, יש לך הרגשה שגנץ יותר מתמקד באינטרס האישי שלו מאשר באינטרס הלאומי? כי יש פה דיון, אתה יודע, אני חושב שלפחות ברמה
המאוד תיאורטית, הדיון הזה נזנח, וגם במעשית, אין דיון יותר על טובת האומה. יש דיון על טובות של אנשים או מפלגות. יש לך הרגשה שגנץ נכנס לתוך הלופ הזה גם כן? לצערי, ההבחנה שלך היא מדויקת. אני אומר ממש ממש לצערי, ואני חושב שאם היינו שמים לנגד עינינו אך ורק את השיקול הלאומי בתנאים הפוליטיים הנוכחיים, היה צריך כל הגוש להתלכד סביב יאיר לפיד, לתת לו את מלוא התמיכה, ולהגיע למצב שבאמת אנחנו מייצרים עוד לפני הבחירות, הרבה לפני הבחירות, גוש חוסם אמיתי שמנהל קמפיין מתואם, ושיוצר באמת אופציה או חלופה חד משמעית וברורה לכל אזרח ואזרחית במדינת ישראל. זה מה שצריך לקרות. ההצטרפות של גנץ מהבחינה הזאת לדעתי מחלישה את הגוש שמתנגד לנתניהו ולשותפיו. בוא נדבר רגע פנימה לתוך מרץ. במרץ יש מאבק דמוקרטי, לגיטימי. בינתיים אני לא רואה שהמאבק הזה חורג מהכללים. אתה מול זהב הגלאון לראשות המפלגה. איך אתה מרגיש כשאתה מסתכל מסביב? אתה יודע, הרי אמרו, אתה נטע זר, אתה סגן רמטכ"ל, אלוף בצה"ל. איך אתה מרגיש בהתמודדות? אני מרגיש מצוין. אני חורש את השטח, מגיע לבאמת מגע בלתי אמצעי עם רבבות של מצביעים פוטנציאליים, מאוד גאה בזה, ומאמין שהמאבק הזה הוא מאבק טוב למפלגה. בעצם הברירה שעומדת בפני בוחרי מרץ ובוחרי השמאל הציוני, היא בין להסתכל אחורה אל העבר, לבין דווקא לראות, הייתי אומר, בפרופיל שלי, שאולי לא טיפוסי, יתרון ענק, את היכולת שלי להביא קהלים חדשים, להרחיב את המפלגה, להרחיב את השמאל הציוני, ולייצר במהלך שאולי לא ייגמר בבחירות הקרובות, מהלך של שינוי אמיתי, של קימום השמאל הישראלי, השמאל הציוני, ולהביא אותו באמת למקומו הטבעי כגורם דומיננטי במערכת השלטונית הישראלית. תשמע, אני עוקב אחריך הרבה זמן, אני גם מסתכל על הדברים שאתה אומר, אתה פתאום מתחיל לדבר בשפה שהיא סוציאליסטית, ובעיניי זה טוב. אתה מדבר על ביטול פיקוח מחירי הלחם, אתה מדבר על יוקר המחיה. יאיר גולן יציג מרץ שבעצם תחזור לשורשים שלה, חברתית, כלכלית, מרץ שתנסה לשנות את מה שקורה במדינה הזו? אני חושב שמרץ הקלאסית, שאני מזכיר, הורכבה מפם, מרץ ומשינוי, צריכה לעסוק בכל התחומים שאותם שלושת הזרמים ייצגו. התחום הלאומי-ביטחוני, התחום הכלכלי-חברתי, והתחום של יחסי דת ומדינה. בשלושת התחומים האלה אנחנו צריכים להיות נושאי הדגל, ועם אמירה מאוד ברורה וחדה לאיפה מדינת ישראל צריכה ללכת. בעיניי זה העתיד היחידי המבטיח שניתן לצייר או לגבש למדינת ישראל, ואני יכול להגיד לך שכל אזרח ישראלי כמעט יוכל למצוא בית פוליטי חם בתוך מרץ המתחדשת. אתה רואה את זה גם כן חשוב במובן של להסתכל על הנבחרת שמרץ תציג לקראת הבחירות, כי אתה יודע, אנחנו רואים בליכוד מה קורה, אנחנו רואים בעבודה מה קורה, אני צריך להגיד בעבודה זה קצת פחות מאשר בליכוד, הפריימריז מוציאים המון אמוציות בליכוד, במרץ זה נראה קצת יותר שקט, אתם שמחים עם לפחות איך שנראה שהפרצוף של מרץ ייראה? אני חושב שבינתיים זה תחרות טובה, תחרות בריאה, נעשה אותה לפחות ככל שזה תלוי בי, בצורה הגונה, ישרה, נדבר על מהויות, נדבר על החלטות מהותיות ולא לגופו של אדם, ואני חושב שכך צריכה להתנהל תחרות פוליטית, נעשה את זה הכי טוב שאנחנו יודעים, אני חושב שזה בהחלט עת גורלית, והשמאל הישראלי, השמאל הציוני צריך לבחור את דרכו, ולכן אני קורא לו גם להצביע עבורי, אני חושב שאני מייצג את הפוטנציאל הכי גדול שניתן להגיע עם מהלך של שינוי עמוק שכזה, ואני רותם לשם כך את כל ניסיוני הפיקודי, המנהיגותי, הניהולי, כדי להביא באמת לשינוי מגמה ולעליית השמאל הציוני חזרה למקומו הטבעי. אני זוכר שאתה גם תמכת בייחוד עם העבודה, כשאתה מסתכל על הסקרים עכשיו ורואה שבסקרים אתם מקבלים בנפרד יותר מנדטים, אתה עדיין חושב שיש איזושהי תקומה לברית הזאת, לפחות ברמה של הבחירות, ולאחר מכן התפרקות, או שאתה אומר, בוא נרוץ לחוד, נמקסם את המנדטים? באופן העקרוני, האיחוד הוא הכרחי.
ואני כתבתי על זה באפריל 21, אחרי הבחירות של מרץ 21, אני חשבתי שייחוד מוצלח, לא עושים לפני בחירות, עושים אחרי בחירות. עושים את זה כמהלך ארגוני מסודר, תחשוב על מיזוג בין חברות, כמה זה תהליך מורכב, מיזוג של מפלגות פוליטיות הוא לא פחות מורכב. זה מה שצריך להיות ברמה העקרונית. ברמה הפרקטית היום, אני פשוט לא רואה פרטנר בצד השני, בצד של העבודה, ולכן אנחנו נרוץ לבד באופן הכי טוב, הכי משכנע, הכי נמרץ והכי אנרגטי שניתן לעלות על הדעת, כדי להביא את התוצאה הכי טובה בבחירות. אני חייב לשאול אותך שאלה אחרונה, תראה, אתה סמרטוט אדום בימין, אתה יודע את זה, נכון? אתה מודע לעובדה הזו. יכול להיות. כאחד כזה שאומר גם מה שהוא רוצה, ואני חייב לציין, לפעמים גם בצורה לא הכי פוליטיקלי קורקט, אתה מרגיש שאתה יכול להיות זה שיביא את השינוי מתוך המחנה, או שאתה מרגיש שאתה צריך פשוט לזרום עם המחנה, וזו שאלה חשובה, כי לדעתי הבחירות האלה מתמקדות בעתיד המדינה. אני חושב שאני יכול להביא את השינוי הזה, ושם כך נכנסתי לפוליטיקה. אני מרגיש בשיא יכולתי המנהיגותית, הניהולית, אני כבר עם ידע לא מועט גם על המערכת הפוליטית, אני חש שאני יודע לעשות את זה, יכול לעשות את זה, ובעיקר והכי חשוב, צריך לעשות את זה. לשם כך נכנסתי לפוליטיקה, ואני חושב שיש פה הזדמנות בלתי רגילה להתחיל מהלך של שינוי, לא לבד, עם הרבה מאוד חברות וחברים, ונעשה את זה היטב. חבר הכנסת יאיר גולן, מתמודד לרשות מרץ, תודה רבה לך, שיהיה לך המשך ערב נעים. ועכשיו אנחנו עוברים למעברון, ומיד נמשיך עם נושאים לא פחות מעניינים. אשר הגיע מהשבק. אשר ראה במחש ארגון עוין. זה לא אני אומר את זה. הוא אמר את זה. הוא אמר את זה לרוב. יש לי ניסיון בפירוק ארגונים עוינים, הוא אמר לך. והוא אימץ נורמות עברייניות כדי להילחם במי? במחש. והנורמות שאני מדבר עליהן זה כולל לאיים, לסכל, לירק, לשקר, לשבש. שזה הגוף שחוקר אותו, צריך להגיד. זה הגוף... זה המשטרה של המשטרה. זה המשטרה של המשטרה. וכעת נעבור אולי לנושא שמטריד את כולנו כבר מזה 24 שעות. מה קורה במחש? איתי נמצא עורך הדין, ניצב משנה בדימוס, אריה צוק בעבר, ראש זרוע חשיפה במחש. ערב טוב, עורך דין צוק, מה שלומך? ערב טוב. אני אקרא לך אריה ברשותך, ואני חייב לשאול לך את השאלה הזאת, תראה. הרי אני יודע שבמחש לא כולם רעים. אני יודע שבמחש לא מתרחשים דברים שהם רק רעים. אתה שומע אתמול את עורך דין סעדה מדבר, ומה אתה מרגיש? אני מרגיש רע. למה אני מרגיש רע? בבקשה. למה אני מרגיש רע? תראה, מחש הוא אחד הגופים הכי חשובים במדינת ישראל. הוא כלי מאזן בדמוקרטיה מול המשטרה. מחש הוא גוף מקצועי, אני מתקשה לשמוע, מתקשיתי מאוד לשמוע את הרעיון של משה, גם אם היו בו דברים נכונים. אבל אתה יודע, הטענות של משה החלו להישמע לאחר שהוא לא קיבל את המינוי כראש מחש. עד אז הכל היה בסדר, מבחינתו של משה. ומישהו לא קיבל, יכל לנהוג, או כפי שנהג רז נזרי, לעזור באופן מסודר, או כמו שקיבל על עצמו שלמה למברגר, מומי, שלא נתמנה לפרקליט המדינה והחליט להישאר ולהירתם, להיכנס מתחת לאלונקה ולסייע לאחרים שנכנסו לתפקיד. משה, מהרגע שהוא לא קיבל את התפקיד, בעת בדלי. אז גם אם יש טענות נכונות, בחלקם הן נכונות, חלקם הן פופוליסטיות, אני אתן סתם דוגמה, הטענה על חקירת מחש עם אהובי הסנדק, הציבור לא מבין, מחש לא חוקר תאונות דרכים, מעולם מחש לא חקרה תאונות דרכים. רגע, שנייה, אריה, אני חייב לשאול אותך, לא, אני רוצה רגע לגעת בנקודה הזאת של אהובי הסנדק, כי זו נקודה שמסעירה את המדינה, והמון מדברים עליה. אתה רוצה להגיד לי שבעצם... אני התחלתי. בבקשה. אהובי הסנדק נהרג, זיכרונו לברכה, נהרג במרדף. מרדף, התנגשות של שני כלי רכב. משה סעדה, אדם מוכשר, מוכשר מאוד. אין לו אפילו קמצוץ של ידע, אין לו סמכות לגבי תאונות דרכים, לאף אחד מחוקרי מחש, לא רק לפרקליט בכיר. הגורם היחידי לחקור תאונות דרכים במדינת ישראל, כולל של אנשי משטרה, הוא משטרת ישראל ובוחן תנועה. הוא הגורם שקובע האם הייתה תאונה, ואם יש חשדות נוספים, רק אז תפקידו של מחש להיכנס.
אף חוקר במחש לא מוסמך לחקור תאונת דרכים, ויהיה מוכשר ככל שיהיה. ולכן זה מין פופוליזם, פוליטי, לא, מה שאתה לא רוצה. לא, שנייה, זה לא פופוליזם, אריה. מה שאתה לא רוצה. אריה, ברשותך, ולכן... משה סעדה אתמול, זה לא פופוליזם, אם מה שאתה אומר, אם מה שאתה אומר הוא נכון, משה סעדה אתמול ישב... זה פופוליזם, תראה, זה עלה מההתחלה, מחש לא היו אמורים לחקור, לא אפילו חקירה ראשונית. את אנשי המשטרה שהם מלווים. אבל מה שאתה אומר, מה שאתה אומר זה שעורך הדין סעדה ישב אתמול מול עמית סגל ושיקר. הוא לא, מה זאת אומרת? הוא לא שיקר. הוא באמת, הכשילו כאילו את החקירה. מחש לא אמורים לחפור מלכתחילה. מחש מעולם לא חקרו עניין של נרדפים. מעולם. זה לא בסמכותה של מחש. יש מישהו מחוקרי מחש לדורותיהם, מוסמך כבוחן תנועה, יש מישהו מהם שיש לו מנדט, מחש לא חוקרים תאונות דרכים, הגוף היחידי במדינת ישראל שחוקר תאונות דרכים, זה בוחן, משטרת ישראל בוחן תנועה. אחרי ממצא של בוחן תנועה שקובע שהיה פה זדון וכו' וכו', אפשר להתחיל לדבר על חקירת מחש. למחש אין להם מה לחפש בזירה שמדובר בתאונות דרכים, ולכן זה פופוליזם. החוקרים שניסו להיכנס לזה, לרצות מחנה כזה או אחר, שלצערי הרב לאסוננו התפתח במחש, בהפרד ומשול, שאנשים שלא קיבלו את ההחלטה, שהיא הייתה ברגע מסוים, כבר לא היה לטובתם, החליטו לשרוף את המועדון. אותו דבר בתרגיל החקירה. מתי מחש חקר תרגיל חקירה אם נפל בפסול או לא? בית המשפט שדן בתיק, הוא זה שאמור לקבוע האם נפל פסול בתרגיל החקירה. למחש אין שום סמכות להיכנס לזה. זה לא להיכנס לעשות ניתוח עם ידיים מזוהמות. אז רגע, אני ברשותך רוצה להוסיף... לזהם... את החולה, למחש אין שום סמכות להיכנס ולחקור תרגיל חקירה. בית המשפט יכול... אבל רגע, אתה אומר את כל הדברים האלו, רגע, ברשותך אריה. ואני מוסיף לזה גם את החקירה של יעקוב אבו אלקיען, חקירה... לא, יעקוב אבו אלקיען, אמרתי, משה אומר גם דברים נכונים. כן, בסדר. לא, זה אומר, חקירת אבו אלקיען, ההתנהגות של המפכ"ל בזמנו, אני אפילו זוכר שהתראיינתי, הייתה מבישה. מהרגע הראשון, הייתה מבישה, לא ראויה, לא רק עם אבו אלקיען. ההתנהלות, היציאה לציבור, באופן ציבורי, של אלשיך, של המפכ"ל, לנושא הטרדות מיניות, הייתה על סף העבירה, שהוא אמר שהוא ימנע, הוא לא יעביר חומר של שוטרים, או אוסר על שוטרים להעביר תלונות על הטרדות מיניות. אין לו מנדט לזה. אני באותו זמן התראיינתי ואמרתי שניתן לו את המאה מחסד שהוא נכנס למטריה שהוא לא מכיר. אז המפכ"ל אלשיך בזמנו עשה דברים לא ראויים. לא כל מה שם עם משה. משה יש לו איש שתיר זכויות. זהו, אז אני רוצה רגע להבין. וזו השאלה שאני רוצה להבין. למה משה כורך דברים שהם דברים לגיטימיים וביקורת טובה וחשובה בדברים שהם מופרכים לחלוטין? מה לדעתך קרה שם שהביא את זה? כי בעצם הוא אומר בסופו של יום, הכל למען תיקי נתניהו. זאת העניין שלו. תראה, הקשר היחידי שאני רואה לתיקי נתניהו, זה עם הידיעות האלה נכונות, אז זה מגביר את הצער שלי. את ההחלטה לערוץ פוליטית, ההקשר של הפוליטיקה. היו החלטות, תראה, אני עזבתי את מחש, חלק מגדול מזה בזכותו של משה. רק אני ידעתי לקופף את הראש, כאשר אתה לא עומד בראש מערכת, ומישהו מעליך מקבל החלטה, מי שהולך הביתה, זה הפקוד, ולא הראש. הממונים עליו, משה לא קיבל את המנוי. יכול היה לקום וללכת. אבל אריה, זו נקמנות של לשפוך את התינוק עם המים. יש פה... אבל הוא כבר לפני תשעה, תראה, מתנהל פה הליך מתראה. משה, עוד פעם, אני לא מדייק בכל מילה, כי לא, אין לי את הכתבות, אבל לדעתי לפני 9 חודשים כבר כל הדברים האלה התפרסמו בוויינט. וכשהתביעה מתנהלים הליכים משפטיים, מהכתבה אתמול לא ראיתי שום דבר חדש חוץ מהתאריך, וחוץ מזה שסוף סוף עמית סגל עושה את זה פנים גלויות מול משה. אז אני באמת לא רואה את החידוש. יש למשה טענות נכונות, עניינית, כמו אבו אלקיען, כמו התנהלות של המפכ"ל. מה הקשר לחקירת מול ראש הממשלה? מה תפקידו של מחש לחקור בכלל לתרגיל החקירה? מה יש למחש להיכנס לשם? רגע, אז אתה רוצה להגיד לי, אריה, בוא נדייק את זה, שאין קשר בין מחש לתיקי ראש הממשלה, ושמשה סעדה אומר את זה. אני לא יודע, ממה שהתפרסם, אני לא יודע. אני שואל אותך, כי
ממה שהתפרסם, אני לא רואה את הקשר, חוץ מהקשר הזה, שעכשיו אתה צעקות הקוזק הנגזל, ולגייס את חיל הפרשים של תומכי נתניהו, וזה הדבר היחידי שאני רואה, זה הקשר היחידי, צר לי. לא ראיתי את משה קם, בזמן אמת, ואומר, רבותיי, קצתי ואני הולך. זה מה שעושים אנשים עם עקרונות. אילו הדברים היו, ומשה אומר שהוא איש אמת, לו בער הדבר בעצמותיו, ואז הישיבה, הדברים היו כמו שהוא מתאר, מדוע משה לא למחרת היום, אולי עוד 24 שעות להתקרר, ושולח מכתב התפטרות? כן, מה עוד שהדברים נחשפו לפני 9 חודשים, יש פה... לא, זה אני שואל, רק עכשיו. אז הוא לא קיבל... המינוי המכשיר את הכל. כן, המינוי והפריימריז, ועכשיו יש פלטפורמה, מקבלים כותרות, זמן מסך, זה הרבה כסף. יש פה יופי של טיקט, אני מקווה שלא זה מה שמניע אותו, אבל קשה לי להשתחק, כמו שאמרתי, שראיתי אתמול את הכתבה בטלוויזיה, והייתי מסוקרן, ורצתי וראיתי את הכתבה הקודמת בוויינט, ובכל מיני אתרים, לא ראיתי משהו חדש. כן. לא ראיתי שום דבר חדש, ואני אומר שוב, יש דברים נכונים, יש ביקורת נכונה במה שהוא אומר, רק אני חושב, תראה, משה בעצם בפועל ניהל את מחש, גם שהיה סגן. כן. ביום יום, ולא רק ביום יום, הוא ניהל, היה לו תפקיד עוצמתי, הוא לא היה... מאחורי החוקרים, ומשה יכל להביע דעתו, הביע דעתו, ולו הדברים, כמו שהוא מציג אותם היום, אני, כמו שאני מכיר, ויש לי היכרות של למעלה מעשור עם האנשים ועם המערכת הזאת, אני ציפיתי שאם הדברים עד כדי כך, אני שואל את עצמי, מדוע משה לא התפטר? כן. למה הוא לא כתב מכתב התפטרות? למה חשובות. הוא לא פנה על הציבור? כן. למה הוא חיכה? ניצב משנה בדימוס אריה צוק, תודה רבה שהצטרפת אלינו, המשך ערב נעים. ערב טוב. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו פה במשכן לילה, פנינו למחש במטרה להתראיין או למצוא התייחסות כלשהי לאייטם, לא נעננו, אבל כפי שראיתם הבאנו מישהו מתוך המערכת. אל תזוזו, כי אנחנו חוזרים לדבר קצת על הבחירות, אבל אספקט חשוב. מיד אחרי המעברון. פעם הייתי מתרגש להגיד, בחירות, היום אני כבר לא מתרגש, פעם חמישית, פחות או יותר 2.5, קצת קשה לי עם זה, אבל אם כבר יש בחירות, איך אומרים, לפעמים היה משקט, צריך לעשות ולדבר על הבחירות. איתי נמצא באולפן דוקטור בני נוריאלי, סוציולוג היסטורי פוליטי, ערב טוב בני, תודה שהצטרפת אליי. בזום נמצא איתנו דוקטור טאבט אבו ראס, מנכ"ל שותף בקרן יוזמות אברהם, גיאוגרף פוליטי, ערב טוב טאבט, מה שלומך? מסע אל חיר, אלן עני, שלום דוקטור נורל. מסע נור, טאבט, בוא נדבר, דבר ראשון, ברשותך, על מה שקורה מבחינת האוכלוסייה הערבית בישראל, איך זה הולך להתפרש בתוך הבחירות האלו? כי איך שאני רואה את זה כעת, זה בכלל לא חשוב אם נדבר על מי ומה, יותר חשוב אם נדבר על כמה יצאו בכלל להצביע. כן, אז קודם כל חשוב להזכיר שישנם מעל למיליון קולות של אזרחים ערבים, זה המון, אחוז ההצבעה הוא הקושייה המרכזית היום, והשאלה כמה יצאו להצביע, נכון להיום אין הרבה סיבות לצאת ולהצביע, המשותפת בעצם לא משותפת, רעם, לא בדיוק רעם, שתי מפלגות במקום אחדות ורשימה משותפת, עם 15 מנדטים כשראינו לפני שנה וחצי, שנתיים, הפעם יש לנו שתי רשימות ויכול להיות אפילו שלוש רשימות. עכשיו, האמת שאין הרבה סיבות להצביע, זה לא רק בגלל המפלגות הערביות, אלא בגלל קברניטי המדינה, קרי המנהיגים של המפלגות הציוניות הטוענים לכתר, לפיד וגנץ, לא רוצים את הערבים לצערי הרב, הם מתים להפסיד עוד פעם לנתניהו, רק הערבים יכולים למנוע מנתניהו לחזור לשלטון. אחוז הצבעה של 45% פעם אחרונה, זה מעט, יש פוטנציאל ל-65% ויש פוטנציאל של הגדלת מספר חברי הכנסת הערבים מ-10
ל-15, ואז אין מה לדבר על נתניהו, הימין לא ישלוט במדינה לדעתי, אבל... טאבט, אבל בעוד שאתה מוכר לי את האשליה שאפשר 15 מנדטים, תכלס, בני ובינה, כך שאומרים, אם אף אחד לא מקשיב לנו, הפוטנציאל הוא ל-24-25 מנדטים. אבל זה לא קורה, כי אנחנו מדברים בעיקר על בעיה בקרב הצעירים שלא רוצים לבוא ולהצביע. ההנחה היא שלא כל הערבים יצביעו, אבל בטח שני שליש מהערבים יכולים להצביע. אין החרמה אידיאולוגית יותר מ-7-8% בקרב הערבים. פשוט הערבים מאוכזבים. אין שרים מכילים של הנהגה, כהנהגת המדינה. הנהגת המדינה ממש כנראה מפחדת מהימין. שמעתי את גנץ אתמול שפוסל את המשותפת ולא רוצה לשען אפילו על המאוחדת. לפיד גם כן אותו דבר. אנחנו שומעים קריאות גזעניות כמו אמירה על התנועה האסלאמית כאנטישמית, ואפילו אף אחד לא מגנה. קץ מדבר על נקבה שנייה, אף אחד לא מגנה. אז תשמע, הדברים האלה זה דיכוי של הצבעה של הערבים, ולכן הערבים לא יצביעו. נכון להיום אני אומר, עדיין יש מספיק זמן לחולל שינוי. אם יהיו מסרים מכילים, לא, אבל אני אגיד לך, רגע, שנייה, טאבט, שנייה, לא כולם מסכימים איתך, כי אומרים, אם יהיו מסרים מכילים, הערבים ירדמו. מישהו אמר לי, רק אם ידברו על הערבים בתור לא חלק מהחברה הישראלית, הם יקומו, אבל שנייה, תישאר איתי רגע. בני, אתה שומע את זה, אבל אני רוצה לדבר על הצד השני. יש עוד קבוצה שלא משתתפת בבחירות במדינת ישראל, וזה קטע כי לא מדברים עליה. היא יותר נוח להגיד, כן, הביביסטים. מי לא משתתפות בחברה הישראלית בבחירות? המזרחים. הם מצביעים בפחות מ-50%. וזה קל מאוד, קל מאוד לפספס את זה. קל מאוד לראות את החברה היהודית כאיזה משהו מונוליטי. גוש מונוליטי. ואת החברה הערבית כמשהו... אבל כמו שהחברה הערבית בישראל היא לא מונוליטית, היא לא גוש אחיד. זה נכון. ככה גם החברה הישראלית היא נורא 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 מפוצלת. לדעתי, אנחנו כל הזמן רואים את אותו הדבר. המגזר שמצביע בשיעורים בגג, עד לתקרה, הכי גבוהים, וכל הזמן מנצח את הבחירות, זה לא משנה אם זה ימין או שמאל, כי זה לא כל כך, הבדלים לא כל כך גדולים. אנחנו יודעים מי המועמדים לרחם. זה המגזר האשכנזי. חילונים וחרדים, הם מצביעים במספרים גבוהים מאוד. בגלל זה שווה לרוב המפלגות לדכא את ה... את הבוכה, את ה, את ה, את המגזר הערבי, את החברה הערבית, להוריד את שיעורי ההצבעה שמה, ובגלל שמזרחים לא מצביעים, אז הם לא פונים לקהל הזה, הם פונים לקהל... בוא נדבר רגע, בוא נדבר תכלס. מה זאת אומרת, המזרחים לא מצביעים? זאת אומרת, אם הם מצביעים פחות מ-50%, זה נקרא vote of unconfidence, כאילו הם מראים שאין להם אמון במערכת, פחות מ-50%. מצביעים אי אמון. כן, מצביעים אי אמון במערכת. ואז עולה השאלה, א', איך אנחנו יודעים? ובית, למה הם עושים את זה? בדרך כלל, קבוצות מודרות, וזה לא משנה שהם חלק מהרוב השליט. גם ברוב השליט יש קבוצות מודרות. בכל העולם. מצביעות אי אמון במערכת. לא מאמינים במערכת. אנחנו שומעים, אני בטוח שאתה שמעת, אני שמעתי במשך שנים. זה נבלה וזה טרפה. זה אמירה שמאוד מאוד מייצגת את חוסר האמון מהכאילו צד הזה וכאילו צד אחר. אוקיי. עכשיו, השאלה איך אנחנו יודעים, מקשים עלינו. על המס מקשה עלינו, על המס מאפשר לנו, על הנשקה המרכזית... יש לנו איתם דיונים, אני חייב לציין, זה גם נמצא בהליכים בית משפט עליון, למה הם מקשים עלינו, תגיד? בגלל אידיאולוגיית כור ההיתוך. הם לא רוצים להגיד לנו מי כזה ומי כזה. הם לא רוצים שנדע כמה אשכנזים יש במדינת ישראל. נורא פשוט. לא רוצים, כי אז אתה יכול לבדוק, אתה יכול להבין כמה מזרחים יש, ואז אתה יכול לבדוק פרופורציות. מבחינת חלוקת קרקע, מבחינת ג'ובים, משרות הכוח והפנאי, אתה יכול להתחיל לשאול שאלות ולענות עליהן בצורה מדויקת. אתה יכול לדעת, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מאפשרת לך לדעת כמה ערבים יש, כמה יוצאי ברית המועצות יש, כמה יוצאי אתיופיה יש, וזהו. אז רגע, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה לפני שאני חוזר את טאבט, כי אני רוצה לעשות קצת פינג פונג. אבל אומרים, אתה יודע, ליכוד, כאילו ביביסטים זה קוד, אתה יודע. זה פחות או יותר, אני ביביסט יענו. לא משנה מה אני אגיד, בסוף אני אגיד שחררו את האסי, אתה ביביסט. אני אגיד, אני לא בהכרח שונא את כל הליכודניקים בעולם, אתה ביביסט. זה לא משנה מה אני אעשה, כי יש פה... אז זה לא באמת שהם הרוב גם בתוך הליכוד, ואני גילוי נאות, אני ואתה כתבנו את המאמר ביחד לארץ, זה לא אומר שהמזרחים הם רוב המצביעים לליכוד? מסך כלל בעלי הבחירה, מזרחים, יוצאי מדינות ארצות ערב והאסלאם,
משהו בין 17-18 אחוז הצביעו ליכוד. בקרב המגזר האשכנזי, יוצאי אירופה, אמריקה, משהו כמו 25, בין 25 ל-26 אחוז הצביעו לליכוד. אז אני לא יודע מי ביביסט. אני רק יודע מי מצביע אי אמון, ומי סומך על המערכת ומצביע במספרים גבוהים. חכה רגע, צ'רית, התאבת. אני רוצה רגע לחזור אליך, שמעת את בני מדבר, ופתאום אנחנו פה מסתכלים, ואתה יודע, כל הזמן מדברים על זה, אבל לא בהכרח מחברים את זה, יש פה שתי קבוצות מודעות. שתי קבוצות שמראות אי אמון במערכת. אי אפשר לבוא ולדבר קצת על האי אמון במערכת הזה? כי גם הערבים הצעירים לא בדיוק רואים אמון במערכת. אני חושב שההשוואה היא לא במקום. אני חושב שהקבוצה, אזרחים הערבים, היא קבוצה מובחנת, עם מיעוט, מיעוט לאומי, עם שפה שונה, עם דת שונה, וגם כן מופלים לרעה. אבל לבוא ולהגיד על עדות מזרח, עדות מזרח זה חלק ממדרת השבט, ולכן אני, את המספרים שאני שומע כאן, לא חקרתי את הנושא, אבל גרתי בבאר שבע, וראיתי מי מצביע ליכוד ומי מצביע לש"ס ולכל מפלגות הימין. אני חושב שחלק אבל גדול... אבל אתה יודע, אי אפשר להתווכח עם המספרים. המספרים זה לא מומצאים. זה המספרים כרגע. בסדר. אני כן אומר שערבים, להבדיל מאחרים, הם מודרים, הם לא חלק, לא מקואליציה, לא ממשלה, מאז אומרת, קום המדינה. זאת אומרת, אתה אומר, תשמעו, זה בעיה פנים יהודית, אני רואה אתכם בתוך גוש מונוליטי, אתם לא מעניינים... לא, אני לא רואה שיהיה יהודים עם גוש מונוליטי, אנחנו מבחינים בין שמאל, מרכז וימין, אבל אני רואה את הנתח המכריע, המשפיע, של עדות מזרח, שהם חלק מהימין, במיוחד של ש"ס, ושל הליכוד. אבל יושב פה, אבל זה יושב... לא, עדיין אני מכיר אנשי, אבל למה החלוקה הזאת? אבל יושב פה דוקטור בני נוריאלי, יושב פה דוקטור בני נוריאלי ואומר לך, אתה טועה. המספרים מדברים בעד עצמם, ואתה מתעקש להגיד לא, אני למרות שלא לא, חקרתי. אני לא מתעקש על כלום, אני מאוד מעריך מחקרים, אני לא יודע שהתמונה היא כזאת, אבל אני יכול לענות על בקשר לחברה הערבית. החברה הערבית מאוד רוצה להשתלב, היא מובחנת, אבל היא גם מופלאה וגם מודרת, כי היא ממש אוכלוסייה ערבית. איך יכול להיות 15 חברי כנסת, כל חברי הכנסת הערבים, ממליצים על גנץ, וגנץ יוצא בהצהרה אומללה כמו שראינו. האם הוא באמת רוצה להיות בשלטון? בלי הערבים זה לא הולך, השמאל והמרכז, לא יגיע לשלטון בלי הערבים. לגבי עדות המזרח, אני רוצה להגיד לך, מפחיד אותי, דווקא עניין אחר, מפחיד אותי הלגיטימציה של בן גביר ושל סמוטריץ' ושל כל מיני קבוצות בימין, שרוכבים על השד העדתי גם כן לפעמים, וחבל, חבל. Okay, אני חושב שעדות המזרח והערבים זה אותה תרבות, אנחנו... שותפים אבל, בכל אבל כך הרבה שהוא, דברים. אבל טאבט, אתה יכול להגיד, אבל לפני שנייה אמרת, לא, הם רובם מצביעים לימין, חכה שנייה רגע. אומר טאבט, וזו אמירה כללית בציבור, תראה, הוא אומר, אני מעריך מחקרים, אבל אני ראיתי. למרות שאני גר בתל אביב, ואני חייב לציין שבצפון תל אביב, אני ראיתי למי מצביעים בצפון תל אביב, שרובם הם ליברלים, חירות, ליכוד וכו' וכו'. יש פה אמירה, כאילו, אין יכולת גם טאבט, אומר, זה לא אותו דבר. יש פה מרחק, תסביר לי, כאילו, לש"ס ברוך שמצביעים מזרחים. המזרחים שמצביעים, אנחנו צריכים לספור את כלל בעלי זכות הבחירה, לא רק את מי שמצביע, כי זה עבודה קלה מדי. מסך כלל בעלי זכות הבחירה, מי שמצביע יותר מצביע לימין, אבל מה לעשות שהרוב לא מצביע בכלל. זאת אומרת, טאבט, אני מסכים איתך לגבי הדיכוי של הציבור הפלסטיני הערבי בישראל. אבל אני חושב שאתה צריך לשים לב שבלי להתכוון לזה, אתה מדבר בדיוק כמו המובילים של קור ההיתוך היהודים, שהם יכולים לבוא מהליכוד, הם יכולים לבוא ממרץ, עבודה או מהימין הרחוק. הם יגידו בדיוק אותו דבר כמו שאתה אומר. יש יהודים, מונוליטי, ויש את הערבים. למרות שיש נתונים, אבל ההרגשה שלהם שהמזרחים מצביעים לליכוד. אני אומר שוב פעם, מזרחים ברובם לא מצביעים לא לימין, לא לליכוד ולא לשמאל. אז למה אנחנו לא מצליחים לבנות גשרים עם עדות המזרח? אבל זה, אבל א' תאבד, בוא נזרוק את הביטוי עדות המזרח מהחלון, אוקיי? אין יותר עדות מזרח, יש יוצא מדינות ערב והאסלאם או מזרחים תחליט אתה.
עדות מזרח okay. שלחת אותי ל-50-52, אני שמח שאתה מחייך. אוקיי, מקובל, כן. אבל אני חושב שזה דיון אחר, כי בדיון הזה, קודם כל, אנחנו צריכים להכיר בעצם העובדה שיש שתי קבוצות מרכזיות שלא נותנות לגיטימציה למערכת דרך אחוזי ההצבעה שלהן. אולי מהמקום נכון הזה אנחנו כדי... צריכים לצאת קדימה. אם אני לא קראתי אף פעם פילוח כזה של על עדות המזרח, אני מבטיח לשלוח יש לך. יש מחקר... אז אני מחכים מהמחקר הזה, וכנראה הדיכוי מגיע גם כן לעדות מזרח בלי שנדע. אבל זה לא מתבטא בתקשורת, אנחנו לא קוראים על זה כל כך, וחבל. ולכן זה אולי צריך חשיבה חדשה. יש סיבה, גם בגלל זה לא אומרים כיבוש, ובגלל זה לא אומרים התנחלויות. יש סיבה כנראה לדבר הזה, תחשוב רגע, איתי. נכון מאוד, ולא מדברים על קרקע ועל תכנון ועל מועצות אזוריות ועל מי שולט בקרקע. יש איזה שני סוציולוגים פוליטיים קצת לא חכמים שכל הזמן כותבים על זה. נכון, נכון. אז אני חושב שצריך לחפש את הגשר בין ממש יוצאי מדינות ערב והמזרח אמרת. והאסלאם. והאסלאם, תודה רבה. והחברה הערבית. אנחנו חייבים להגיע... איכשהו לבניית קואליציית העשוקים אולי, נקרא לה, אוקיי? ולהיאבק ביחד למען שוויון, למען זכויות, וננסה להוריד כמה ליטות שמתגזענות לנו וגם ליוצאי מדינות ערב והאסלאם. כן, בני, אתה יודע מה מדהים אותי כאילו, בתוך הסיפור הזה, כאילו יש פה איזה קושי להפנים, שיש פה, בסופו של דבר, רוב האנשים אומרים, אתם יודעים מה? לא משחק את המשחק. כאילו, כתבו על זה. מג'ד אל-חאג' כתב על זה, מצביעים אך לא משפיעים, והסיבה שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל לא משתתפים בבחירות, ופתאום אנחנו מגלים שזה גם המזרחים, ואז פה נוצרת הבעיה. זה הדבר המרתק. כל הזמן מדברים על איזשהו ניסיון לחבר בין שתי האוכלוסיות האלה, תרבות דומה, היסטוריה דומה, העולם הערבי. אולי אפשר לחבר ביניהם על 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 בסיס האי האמון. זאת אומרת, לא בגלל שכולנו מגיעים מתרבות ערבית, כזאת או אחרת, עיראק, מרוקו וכולי, כמו פלסטינים, אלא בגלל ששתי האוכלוסיות האלה פשוט לא מאמינות, מביעות אי האמון. ועכשיו נשאל, באיזה מערכת, מה הצבע של המערכת שגם יוצא מדינות ערב האסלאם וגם פלסטינים אזרחי ישראל לא נותנים באמון? הצבע חשוב, הצבע לבן. זה גם מובן התרבותי, עכשיו, והשאלה שעולה, הבחירות הקרובות. ובעיקר, סליחה, עניין של חלוקת משאבים. טאבט הזכיר את הקרקע, את הקרקעות, טאבט זה לא מפתיע שכמעט ולא מדברים על חלוקת הקרקע. זה אולי הדבר הכי חשוב בעולם, מרחב הכפרי, קיבוצים, מושבים, מי שנמצא שם... מועצות אזוריות. טייקון המרחב הכפרי. זה מעל ל-80% משטח המדינה, זה מועצות אזוריות, זה קיבוצים ומושבים. והערבים ועיירות הפיתוח מודרות מזה, הן לא מרוויחות כל כך. על אף שהניסיון של סער ושל שקד עכשיו, במיוחד בנגב, לנסות כאילו לעשות קצת צדק חלוקתי, אבל זה רחוק מלהיות צדק, כי עדיין הנתח הגדול של הקרקעות הם עדיין של הקיבוצים, ושל המושבים. אני רוצה להגיד לדוקטור טאבט אבו ראס, תודה רבה שהשתתפת איתנו, ערב טוב, מבטיח שולחים לך את המאמר, שיהיה לך ערב טוב, תודה רבה. מסל חן. תודה. אפואן. תודה. שאלה אחרונה, נובמבר 22 בחירות, אותו, חודשיים וחצי שלושה. עולה השאלה, אנחנו נראה את הדפוס הזה חוזר, זאת אומרת, אין סיכוי למשל, שאני אגיד במובן הזה, באוכלוסייה היהודית מצביעים כ-66-65%, אתה אומר, הרוב בא מצד אחד, לא מצד שני, אין סיכוי שנראה איזה עלייה יוצאת דופן בקרב יוצאי מדינות ערב והאסלאם. זאת אומרת, שוב פעם, מה שאנחנו נראה זה בעצם אי שוויון בין שתי אוכלוסיות שייצור עוד הפעם, כאילו, מערכת מסוג מסוים. אני חושב שכן, בגדול כן, אבל יש סיכוי שבסיוע התקשורת, בהפוך על הפוך כרגיל בישראל, אנחנו נוכל לראות יותר מצביעים יוצאי מדינות ערב והאסלאם, שיעשו סוג של הצבעת מחאה. למה? התקשורת באופן עקבי בעד המדיניות של נתניהו, כמו שהיא בעד המדיניות של הילדים שלו, רק שהיא לא, הממשלה האחרונה אלה הילדים והילדות של נתניהו, אלה ממשיכי הדרך שלו, זה אנשים שעשו אצלו סטאז', בנט, לפיד, שקד, כולם למדו מנתניהו, רק שהתקשורת לא אומרת את זה. זאת אומרת שאין שינוי. לא יש שינוי. Right. דוקטור בני נוראלי, תודה רבה שהצטרפת לשיחה, המשך ערב נעים. אל תזוזו, מבחירות לבחירות, במקום חשוב וגדול כמו ישראל, תכף אנחנו נעבור לארצות הברית, מיד.
affect the decision. We may have lost a battle here today, but we're not going to lose this war. ואיתי נמצא באולפן עורך הדין עידו דמבין, מנכ"ל מכון מולד, מייסד ועורך ראשי של מר דמבין, הולך לוושינגטון, מה המצב? הולך לוושינגטון, הכל חוץ מאותו חודש בינואר, כאותו יום בינואר, כאילו כן, זה חשוב מאוד. זה מזכיר לי, כשהיה World Trade Center בסיאטל, כשהיו המהומות, 99, אם אני לא טועה, רציתי לטוס לשם, אז החברה שלי אמרה לי, אני מסכימה שתעשה הרבה דברים לא נורמליים, אתה לא טס לשם. בדיעבד זה הסתבר בתור החלטה מאוד נכונה. אותו שישי בינואר לא הייתי בארצות הברית, אז גם לא ביקשתי לנסוע לוושינגטון. אשתי יצרה אותי מלנסוע, מלקחת אותה ולנסוע ביחד לפילדלפיה, יום אחרי שפרצו שם מהומות Black Lives Matter. היה הצלחה מאוד גדולה, כי גילינו למחרת שפשוט כל העיר נחסמה ואין... כן, אין לאן לזוז. כן, הם מגיעים ויושבים ב-Airbnb. ראינו בקצה של הדברים את סטיב באנן אומר, הם אולי ניצחו בקרב, אך לא ניצחו במלחמה, כאילו, סטיב באנן. נשמע. לא נעים. סטיב באנון הוא צריך לשמור את התדמית, נכון? הוא לא יכול היה להרשות לעצמו, הוא כמעט זלג לו, היה איזה רגע בזמן שהוא הסכים פתאום להעיד בפני ועדת השישה באנון, נזכיר, כל הסיפור הזה התחיל כי הוא סירב בעצם. להעיד בפניהם, הוא הפר את הזימון, לא הגיע, ושלח להם גם מכתב שבו כתוב, I will not comply, גדול, אני שם לכם קצוץ. ואז הוא כבר היה קרוב בעצם כן להסכים, וזה היה מאוחר מדי ומעט מדי, והוא פשוט הורשע בשני סעיפים של קונטמפט, של ביזיון. כן, אין להם בעיה, הם פשוט מרשים אותך, כי זה חובה לפי החוק להגיע. הוא אפילו לא הציב הגנה. היו שני עדים בסך הכל לתביעה. הוא ילך בצוהר בעינן? הוא עשוי ללכת לבית צוהר. הוא גם עשוי להסתפק בכנס. זה מצחיק, כי זה כנס שנע בין $200 ל-$200,000. ובין חודש מאסר על תנאי לשנה מאסר בפועל, על כל סעיף. אני הייתי חושב $200,000 ושנה בפועל, זה נשמע לי עונש מתאים לבעיה. אתה אומר באמצע כזה. כן, מול באמצע. שנה ו-200,000. אבל אתה יודע, הסיפור הוא לא בינן, בוא נתחיל מזה. נכון. האיש הזה הוא קצת, לא יודע, אם בהתחלה עוד הערכתי את היכולות המקצועיות שלו, אוקיי. עם השנים, כן, בהתחלה עוד דובר בו בארצות הברית, בתור שוטינג סטאר, מצליח למצב פוליטיקאים וכו' וכו'. בשלוש שנים האחרונות זה ברור שיש שם בעיה. תשמע, הוא פרח כשהיה לו את ברייטברט, ומברייטברט שהוא הגיע ממש לעמדה של יועץ פוליטי רשמית לנשיא ארצות הברית. כן, לגמרי. על פניו עלייה מטאורית. בואה בנקודה, בצומת החשוב ביותר מול הנשיא. כן? אין פה דיון בכלל. ויש האומרים שהוא יותר מכל יועץ אסטרטגי, יותר מה-Chief of Staff, אנחנו זוכרים ש... ראש הסגל של טראמפ זה היה כזה דלתות מסתובבות. כן, כל שנייה זמן. מישהו אחר. הרבה יותר ממנו, הרבה יותר מסגן הנשיא פנס, שטראמפ בגדול נזכר בו בשישה בינואר. כן. בנון היה אולי הבן אדם. כן, הנג פנס. אבל בנון מאז מה שנקרא fell from grace. טראמפ כבר לא הנשיא. הוא ניסה להאחז בהגנה שטראמפ כביכול נותן לו, תחת מה שמכונה executive privilege, איזשהו חיסיון שחל, לפי החלטת הנשיא, על מסמכים. ובית המשפט אמר, החיסיון הזה לא חל כשטראמפ לא הנשיא כבר, עם כל הכבוד לזה שהוא היה פעם. לבנון זה לא עזר, עורכי הדין שלו ניסו כל מיני טענות, כולל הטענה שזה רדיפה פוליטית, ששמענו אותה איפשהו, וזה לא עזר. אבל זה לא, במובן הזה חשוב להגיד, הוועדה פשוט חותכת אחד-אחד, זה לא כמו בישראל שאנחנו הורגים, זה משודר בטלוויזיה. כן. זה לייב, זה זימוני חובה, כולם מגיעים, אסור לשקר, כי אם אתה משקר, you're perjuring yourself, ואז כאילו השנה וה-$200,000 קצת קופצים קדימה. זה עוד כלום לעומת מה שיכול לקרות. בדיוק, אבל זה נראה כאילו בכל מקום הם חטפו שם הרפובליקנים. במיוחד טראמפ והתיאוריות עדיין מגוחכות שלו, חוץ מרודי ג'וליאני שמפרסם סנדלים עכשיו, כאילו הוא הכוכב. אני לא יודע אם זה הצלחה או כישלון של ג'וליאני, שהוא יתעדר למצב שהוא מפרסם סנדלים. לפחות הוא לא מפרסם צבע לשיער, זכר לצבע שמצא לו מהצדדים. זה נכון, כן. What's the name? איפה הם עשו את המשימת עיתונאים? Four Seasons. Yeah, Four Seasons. חברת גננות וחקלאות. גננות ושתלנות. אבל זה נכון, זאת אומרת, הוועדה עובדת בצורה מאוד מחושבת. היא עושה את השימועים שלה, 8 במספר. בכל פעם מחדש זה ב-8 בערב, שידור ישיר, לפי מדדים של נילסן, אנחנו אומרים פה על בערך 20 מיליון צופים. שזה מטורף לחלוטין. מטורף לגמרי. מושגים שסיספן אין כאלו מספרים. בוודאי. סיספן זה לא, עם כל הכבוד. ערוץ כנסת. כן, זה לא פרוץ. זה אנחנו. זה, אתה יודע, כשאתה מגיע ל-20% רייטינג, תזכור איפה הייתה השראה. אבל כן, הם הצליחו לעשות
הישג יוצא מן הכלל, הדמוקרטים וגם הרפובליקנים המעטים שבוועדה. זהו, אני גם צריך שתסביר, כי הרבה אנשים בישראל חושבים, אתה יודע, רואים את הסנאטורים והקונגרסמנים שמצאים בוועדה, צריך להסביר שמאחורי אותם אנשים עובדים מאות, אם לא אלפי אנשים. נכון. בסך הכל הוועדה מורכבת מנציגים של שתי המפלגות. הנציגים הבולטים בצד הרפובליקני הם שני אנשים שאחד מהם כבר לא רץ עוד פעם, בגלל מה שהמנגנון הרפובליקני עשה לו, והשנייה עשויה בהחלט להפסיד, שזאת ליז צ'ייני, הבת של, כן. כביכול הצולה הרפובליקנית, שמרנית ברמה חבריה. בטירוף, כן. אבל היא איכשהו הפכה למין גיבורה לא סבירה כזאת, יחד עם קינזיגר ויחד עם הדמוקרטים בוועדה, כמו אליין לוריה ובני תומסון וכן הלאה, אנשים שהם שמות, הם חברי בית הנבחרים, שביחד מרכיבים את הגוף הזה, מאחוריהם יש, כמו שאמרת, עשרות ומאות, אולי אלפים, של חוקרים ועורכי דין ומומחים, אתה יודע, אנשים שאוספים את הראיות האלה, מי שמתשאל בסוף וכולי, זה חברי הקונגרס, ומי שנדרש לתת עדות, הם שורה של אנשים שהיו בממשל טראמפ, עוזרים בכירים, יועצים, אנשי צבא, you name it, הם כולם שם, והתפקיד שלהם ביחד זה לייצר תמונה מקיפה, והם עושים עבודה לא רעה עד עכשיו, והם בעצם הודיעו שהם גם לא סיימו, נתראה שוב בספטמבר לעונה 2, אבל תמונה יוצאת מן הכלל של מה טראמפ רצה לעשות, ניסה להשיג לפני הבחירות, במהלך ואחרי, גם כשהוא ידע שהוא הפסיד. זהו, ופה יש דבר מדהים, כי הם בעצם, אנחנו אוהבים לקרוא לאנשים שאנחנו לא מסכימים איתם, או שעושים מעשים כאלה מטורפים. כן. הוא לא היה מטורף, זה היה מתוכנן. היה פה מהלך מתוכנן עם אנשים, עם צוותי טלוויזיה שהוזמנו למקומות מסוימים, כן. אמירות מסוימות. ואחרי שכל זה די ברור מה שקורה בוועדת חקירה, כי אתה יודע, יש גם מנץ ומתפרסמים תקצירים ומיליון פרשנים, אני מסתכל על הסקרים, ולא נעים להגיד. כן. ביידן בג'אנט. זה נכון, וזה עניין באמת די יוצא מן הכלל, לראות איך שני האנשים שלפחות ברגע זה, הם המועמדים הסבירים ב-2024, אני אומר לפחות ברגע זה, כי הרבה יכול להשתנות שנתיים וחצי בערך. אבל כרגע ביידן הוא הנשיא, ולכן המועמד הדמוקרטי הפרזמפטיב, המשוער, וטראמפ הוא עדיין השם הכי חזק במפלגה הרפובליקנית, ועדיין מתכנן להכריז על ריצה בקרוב. ואז נשאלת השאלה, איך שני אנשים שמקבלים ביחד, לא יודע, 70% תמיכה, ביחד, כן? 36-7% כל אחד, מתכננים לרוץ. כנראה שהתשובה לזה היא מורכבת, אבל לפחות אפשר להגיד שככל שהוועדה מצליחה לפגוע בטראמפ, גם אם לאט ובזהירות, ולא בעדה אליו כמו בחשש של הרפובליקנים שהוא נהיה לא בכיר, שזה הבדל גדול, היא לא זרת לביידן בשום צורה. הוא נתפס עדיין כאחראי לאינפלציה, כמי שבתקופתו יש איזושהי התעקעות, יש חשש ממיתון, וזה לא משנה, טראמפ יכול להיות מוקצה, ביידן עדיין לא מתרומם רק בגלל זה, הוא צריך הישגים בנפרד מהוועדה הזאת. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, הוועדה אבל כן עוזרת לבחירות אמצע של הדמוקרטים. מה שלפני חודשיים אתה ואני היינו יושבים ומסתלבטים כאילו למוות, היינו מעלים ניירות באש. אפשר עדיין אם אתה רוצה. עם המועמד הדמוקרטי הזה. לא, אבל זה כבר לא קורה. נכון. כי אם דיברנו על לנדסלייד מוחלט, פתאום מתחילים לדבר על זה, ה-house is almost even, הם יחטפו כנראה בקונגרס, בסנאט הם חוטפים פחות. נכון. ופתאום מתחילים לדבר על זה שהמושלים מתחילים ככה להתנתק קצת מביידן, הם לא מזמינים אותו, תסע לסעודיה, שחרר אותנו, אל תבוא לסטייט שלנו. יש משקל למה שהוועדה הזאת עושה, בישראל לא רואים את זה, אבל זה המשקל, צריך להגיד. תשמע, בסופו של דבר, הוועדה הזאת פותחת את מהדורות החדשות, ולא רק בניו יורק טיימס ובוושינגטון פוסט הליברלים. גם העיתונים של רופרט מרדוק, שהוא רפובליקני לכל דבר ועניין, כמו ליז צ'ייני, כן? הוא תורם להם, הוא עוזר להם וכו'. שני העיתונים הגדולים שבבעלותו, הניו יורק פוסט, אפשר להתווכח אם זה עיתון... עיתון, אני אוהב אותו, אני יודע שצחקת עליי, אני אוהב את העיתון הזה. אלכסנדר המילטון ייסד אותו, אז ניתן לו את הקרדיט של עיתון. די, אני אוהב את הניו יורק פוסט, מספיק כבר. אז הניו יורק פוסט והוול סטריט ג'רנל, שאף אחד לא מתווכח בכלל, שזה עיתון מאוד רציני. העיתון הוורוד. שניהם, לפני כמה ימים, יצאו כמעט מתואמים עם מאמרי מערכת שנכנסים בטראמפ, הנשיא שלא היה שם, הנשיא שתרם לה, זה לא דבר... וזה מדהים עידו, כי זה לא פוגע, זה לא נותן לביידן קפיצה, אבל זה נותן לדמוקרטים קפיצה. נכון. איך זה נוצר?
נשיא מכהן, incumbent president, זה עוצמה בלתי תשוער בבחירות האמצע. אני זוכר פעמיים את אובמה חורש את המדינה. נכון. הוא הרים את כל המועמדים הכושלים. ביידן הוא היום עול. ביידן הוא היום עול. צריך להגיד, תראה, ההיסטוריה מלכתחילה, לא לטובתו של ביידן. דיברנו על זה גם כאן כמה פעמים, שמפלגה שנמצאת בשלטון, שהנשיא הוא מטעמה, בדרך כלל חורקת בבחירות האמצע. גם אובמה, הוא נתפס בעצמו כנכס, אבל המפלגה שלו חטפה 63 מושבים, או במילים שלו, we took a shellacking. עידו, הבית נשרף, אתה אומר, בוא נחמם את הידיים. זה לא מפלגה, לא. תראה, הוא כמעט לא אלקטבילי. רק 13% מהאמריקאים אומרים את המשפט הבא, ואני ואתה יודעים כמה הוא קריטי. The state is in the right direction. 13%. אני חושב שגם 60% אמרו it's in the wrong direction. Yes, זה סקר של הניו יורק טיימס. כן. תשמע, אי אפשר, למען הסר ספק, כן, אי אפשר לנתק את ביידן באופן ספציפי מאחריות. דווקא באופן הפוך, כמו שאמרת, אובמה נתפס בשעתו כנכס, לא כנטל. אפשר להתווכח אם ב-2010 הוא היה נכס כמו ב-2008, אבל עובדה שהוא זכה גם בבחירות לאחר מכן, כן. עם כל הפימפומים של התקשורת בארץ על מיט רומני. וגם קצת התקשורת בארצות הברית, צריך להגיד. ביידן הוא נטל, ולכן מושלים דמוקרטיים, אגב, כמו שעשה גלן ינקינג, שזכה לא מזמן בבחירות למושלות בווירג'יניה, והתנתק מטראמפ במהלך הקמפיין, וזכה כרפובליקני, מושלים דמוקרטיים מבינים שעכשיו אולי זה לא הדבר הכי חכם, מועמדים כמו בטו אורוק בטקסס, שאתה יודע, היה בהתחלה מועמד בפריימריז לנשיאות של הדמוקרטים נגד ביידן, ואז הצטרף לביידן והצטלם איתו בוואטאבורגר, ועכשיו הוא שוב לא מזכיר אותו בכלל, רק נכנס. כן, הוא לא קיים. מי שקיים זה המושל הלא נורא פופולרי בימים אלה, גרג אבוט. כן, הוא נופל עליו, בעיקר על מה שקרה עם הפסקת חשמל הגדולה והמשבר. אותו כנל עושה סטייסי אברמס בג'ורג'ה. כן, בג'ורג'ה, אבל סטייסי אחרת, כי סטייסי מניעה לבד בוחרים. נכון. שאלה אחרונה, כי אני אזמין אותך עוד הפעם, כי אני חייבים לדבר על זה קצת. בספטמבר, השימועים הנוספים. כן. זה עוד מסמר בארון לקראת בחירות האמצע של הרפובליקנים, או שזה, כי זה ככה צריך להתנהל? זו שאלה מצוינת. לפי מה שהוועדה אומרת, זה פשוט לא נגמר. כלומר, יש להם עוד אנשים ואישים לחקור. השם הכי לוהט כרגע זו ג'יני תומאס, האישה, אשתו של קלרנס תומאס, שופט בית המשפט העליון, שהשתתפה בעצמה בהפגנת השישה בינואר בבוקר. צריך להגיד, קצת משפחה בעייתית. בעייתית. מזכיר שבעלה גם קצת, אני תהיה. השופט השמרני ביותר בית המשפט העליון, שציין בפסיקה של דובס, שפסלה את רו ורסס ווייד, את זכות ההפלה, אמר שם באופן מאוד אלגנטי, אנחנו צריכים לבקר מחדש תיקים שהושפעו מהזכות הזאת, כמו נישואים גאים והזכות לאמצעי מניעה, ורק לא הזכיר את התיק האחד שמשפיע עליו ישירות, התיק שאישר נישואים בין גזעים. טוב, בקיצור, אתה ואני צריכים להמשיך לדבר על זה. בשמחה. עידו דמין, תודה רבה שהצטרפת אלה, שכם משחרר בנעים. אתם אל תזוזו כי עכשיו קולטורה, מיד. ועכשיו נמצאת איתי אושיה, סופרת, ראש מחלקה, רחל גט סלומון, ראש המחלקה לעיצוב אופנה במרכז האקדמי ויצו חיפה, והסופרת של הספר שנמצא בידיי, עם ההקדשה רק שלי, שאני הייתי צריך לרשום את התאריך. ערב טוב רחל, מה שלומך? ערב טוב, אני בסדר. תודה שהצטרפת אליי. תודה שהזמנת אותי. מה שלומך? טוב. איך הולך במחלקה לעיצוב? שמעתי שהיו לכם... חודש היה לכם, לא רציתי להגיד שבועיים, חודש של טירוף, אני צריך להגיד קצת יותר. ממש. אבל צלחתם אותו בהצלחה רבה. בהצלחה מרובה. אני שמח, תצוגת האופנה של סוף השנה, נפלאה. נכון, תצוגת הבוגרים הייתה מופלאה, והייתה באצטדיון סמי עופר, ציפיתי שתגיע. אצטדיון העירוני חיפה. אוקיי. ביום חמישי אני משדר פה תוכניות, אז זה קצת בעייתי. אבל בנוסף לכל הדברים האלה שאת עושה, כמו כן לסיים את לימודי הדוקטורט שלך ולהגיש את התזה, אני צריך לציין, ולגדל 3 ילדים, ולהיות נשואה גם לאיש מאוד מוצלח, שגם עושה עבודה על ג'ורנל, את מוצאת זמן לכתוב את זה. נכון. בואי נדבר על זה. כן, הספר הזה נכתב במשך 2 שנים. באמת בין לבין, אני זוכרת שאני את עצמי יושבת במטבח, הילדים, הבלגן, ואני מוציאה פסקה. זה מצחיק שאמרת יושבת במטבח. נכון.
אז אני רואה שקראת את הספר. קראתי, כן, עוד לא סיימתי, אני לקראת הסוף, אני בארבעה ימים ככה גומע אותו בין עוד כמה ספרים. אוקיי, רגע, במטבח בין הילדים, אני יוצא רגע. כותבת עוד פסקה, כותבת שתי שורות, מצליחה להשלים את הדבר הזה, שבעצם הוא יושב בתוכי והוא מת לצאת החוצה, הוא מתפרץ ממני. אני מרגישה ש... תודה. אני מרגישה שהספר הזה היה חייב להיכתב, בגלל שבלב של הספר הזה עומדת תקופה, ועומד אירוע שבתרבות הישראלית טרם ראינו איזשהו מוצר תרבותי שקשור אליו. לא ספר, לא הצגה, לא סרט. קצת בנגזי ברגן בלזן. בנגזי ברגן בלזן עוסק בשואה שעברו יהודי כן. לוב, כן, טריפולי. כן, אני מסכים, כן, כן, אני כן. מדברת על טוניס. ואצלנו זה טוניסיה, זהו. ובפרט העיר טוניס, שזאת עיר הבירה. כן, עיר הבירה של טוניסיה, כן. כן. ההרגשה שלי, מקריאת הספר, את תסכימי לא להסכים איתי, אני גם אקבל את זה, שיש פה מסע מטריאכלי של נשים שמסמנות טריטוריה. יש בינינו שיחות ארוכות מעבר לספר הזה, צריך להגיד, אנחנו מכירים לא מהיום. ההרגשה שלי הייתה שאת מסמנת את שביל האבנים של נשות המשפחה, אבל לא רק. את מסמנת בשם עוד הרבה מאוד נשים שביל, ואת אומרת, אתם לא תמחקו אותנו. זה נכון, ואני לא עושה את זה באופן מתריס, אני לא יודעת איך זה עבר אליך כקורא. לא, זה לא המתריס. אין לך דוגמה? כן. האפונה. האפונה, זה היה המקום שבו התחלתי להבין, שאת בעצם מדברת על אסתטיקה, שהיא פורצת גבולות, אבל היא גם מאוד נישתית, כי הוא צריך להבין מה האסתטיקה בלפתוח את התרמיל של האפונה, בלהבין את האהבה לדברים הקטנים, המסודרים, הבגדים היפים, הסדר בבית, כי מי שהיה קורא את זה היה אומר, בואי נעשה אימא זאת, אם אבא גבר בא, אם גלחת אותו, אם קלחת אותו, אם גישת אותו, ולא כפה תגידו לך תעבור. זה לא הדיון, נכון? לא, ממש לא. כי בעצם העבודה העמלנית הזאת, שהיא מאוד נשית ומאוד קל לקטלג אותה כאוקיי, פורטונה המשרתת שלו, העבד, השפחה וכולי, שאנחנו מכירים את זה. מכירים את זה גם מהמבט החיצוני על תרבויות מזרחיות, ובפרט על צפון אפריקה, וגם מכירים את זה משיח פנים עדתי. זאת אומרת, המאבק של נשים מזרחיות בדימוי הזה שלהם, של ממות הקטנות והפועלות. וכאן יש אישה שהיא כאילו ברשימה היא עושה את כל מה שמתבקש ממנה, אבל היא מלכה. וכמו שאתה קראת את זה וראית את זה, היא משחקת עם הדימוי הזה. היא עושה לו ריקליימינג, היא לוקחת אותו ובעצם משתמשת בו לטובתה. יש בספר כל הזמן ריח של בוסם ואוכל מעורבב, אבל יש גם ריח של סירחון, כאילו, זה לא מוות, אבל זה ריח של ריקבון, ריקבון של הגעה לישראל, ריקבון של הנאצים, ריקבון מחשבתי, איך משלבים את הדברים האלה, איך גורמים לכל זה, כל הזמן האף שלי באיקון. חוץ מזה שאני כותבת ספר ואני ראש מחלקה על אופנה, יש לי גם פודקאסט על אופנה. והפרק האחרון שהקלטתי עסק בבשמים ובריחות. וכשהכנתי את הפרק הזה ונכנסתי ממש לעובי הקורה, ראיתי איך המון אנתרופולוגים מתבססים על מחקרים שהם עשו, מחקרי שדה שהם עשו על חוש הריח האנושי. ונמצא שחוש הריח האנושי לא נופל כמעט בכלום מחוש ריח של המון בעלי חיים אחרים. זאת אומרת, גם אנחנו בשירות בני מינינו, כחלק מבעלי החיים על הפלנטה הזאת, יש לנו חוש ריח מאוד מאוד מפותח. איפה זה נתקע? זה נתקע בזה שאין לנו המשגה לריח. כי בטעם הלכנו, פיתחנו, אנחנו יודעים היום, אתה תדע להגדיר מה זה אומאמי, וטעם של פטריית שימיג'י לעומת פטריית זה, ואנחנו ממש יודעים שם את הדקויות. לריח אין לנו שפה. והריח הוא באמת, בספר הוא ממש חלק מאוד מאוד מרכזי, הוא חוש מאוד מאוד מרכזי ומאוד מפותח, וזה נכון, כי הללכת למקום אחר מבחינתי היה מקום לבטא
את העזיבה שהיא כל כך כפויה, שהיא כל כך לא רצויה, להגיע למקום שהריח שלו הוא לא ריח של בית. וכשאנחנו אומרים ריח של בית, אנחנו מיד יודעים למה אנחנו מתכוונים. והריח כאן הוא ריח אחר, וכל הדברים כאן הם אחרים והם שונים, והם כאילו משהו שבטבעיות שלה, של הגיבורה, של איבון, הם לא מסתדרים. זה לא הולך באלימה. וכשהריח לא טוב, אז אנחנו בורחים, כי באמת החוש הזה לא כל כך מפותח, אבל בני אדם יודעים להריח סכנה. הם יודעים להיזהר, אנחנו יודעים להריח מוות וריקבון, ואנחנו יודעים לברוח ממקום שמריח לא טוב. וזהו, הריח פה הוא גם כמקום נוסטלגי, אבל הוא גם חומריות כזאת. זה ספר הביקורים? כן, ראשון. הספר הבא בדרך? האמת שכן. כן, ידעתי. לא, כי הרגשתי שזה לא נגמר. הרגשתי שהיה פה עוד איזה משהו שצריך להוסיף לסיום. מה אני צריך לאחל לך? לכו לחנות ספרים, תבקשו את ללכת למקום אחר של רחל גט סלומון. למרות מה שאמרתי על הריח, יש בו ריחות מאוד טובים, ויש בו המון אווירה של משפחה. אני צריך להגיד, משפחה זה מוטיב. הוצאת עם עובד, ספר, בקרוב, דוקטור רחל גט סלומון, כרגע, עוד רחל גט סלומון, ראש המחלקה לעיצוב אופנה, מרכז האקדמי ויצו חיפה, וסופרת טריה. תודה רבה שהצטרפת אלינו, ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אליי למשכן לילה, אני רוצה להודות לכם, שיהיה לכם אחלה ערב, אנחנו נתראה ביום שלישי הבא, לסיכום של עוד שבוע, לילה טוב. איזה כיף שבאת. לא, אל תקומי, אל תקומי.